שלום, נציג לכם כעת כיצד משתמשים במערכת ההפעלה של חברת Eye in the Sky. במסך הפתיחה הראשוני באפשרותך לבחור בין ארבעת האופציות הבאות: התחל תהליך צילום אזור, הפקת דוחות, בדוק מזג אוויר לטיסה או מדריך למשתמש. נתחיל. על מנת לבצע סריקה, יש לבדוק את מזג האוויר ברגע הנתון. לאחר שהמערכת תאשר את מזג האוויר, יש להתחבר לכלי הטיס על מנת שיווצר קשר בין המחשב וכלי הטיס ושיותר עוד GPS. כעת יש לבחור את סוג הכטב"ם שברצונך להשתמש בו. אנו נשתמש ברחפן בעל 4 להבים. כעת יש לבחור את השטח שאותו ברצונך לסרוק על ידי סימון 4 נקודות ציון במפה בעזרת העכבר. על מנת להפעיל את המערכת, לחץ על התחל בסריקה. בסיום הסריקה תתקבל הודעה כי הסריקה הסתיימה בהצלחה. שים לב, ניתן לגשת לתפריט העזרה בכל שלב בתהליך על ידי לחיצה על אייקון סימן השאלה בצד שמאל למעלה. הפקת דוחות. באפשרותך לבחור את דוח הסריקה שברצונך לראות, בין אם בתצוגה בלבד או בין אם בהדפסה על פי התאריך הרצוי. בדוק מזג אוויר לטיסה. במידה ואתה מעוניין לתכנן את לוח הזמנים שלך להמשך היום או אפילו לימים הבאים, או שאתה כרגע בביתך ואינך משוכנע אם מזג האוויר בחוץ מתאים לסריקה או לא, קיימת באפשרותך האופציה לבדוק את מזג האוויר לכל רגע נתון שתבחר בטווח של עד שבוע קדימה. מדריך למשתמש. כאן תמצא תשובות לשאלות נפוצות או לשאלות כלליות. ניתן לחפש תשובות לפי אינדקס נושאים, הכוללים הגדרת טיסה, מזג אוויר, דוחות או כלי הטיס, או לפי שאלות נפוצות. אנו ב-Eye in the Sky מאמינים שתהנו מהמוצר ותפיקו ממנו את המרב. תודה רבה.